ערב טוב לכם, צופי אתר האינטרנט של ערוץ הספורט. ברוכים הבאים להיכל הספורט על שם רענן כץ, רומם החיפה, שמארח היום את המשחק, משחק ההשלמה מהחזור ה-15 בליגת העל בכדורסל, ליגת ווינר, מכבי חיפה מול מכבי קריית גת. בינתיים כמעט עוד איבוד כדור של קריית גת, עכשיו זה כבר לא כמעט, עכשיו זה כבר איבוד כדור, ועכשיו רוז'ו שולח קדימה את חנן קולמן לבד לגמרי. קרס על. עכשיו קולמן, 4 שניות לזרוק, 3 שניות, שוברוביץ' שדעתי לא רואה את זה, עכשיו מנסים לסמן לו בלייזר לשלשה עם הבאזר של ה-24, ובלייזר עם עוד שלשה אחת מדויקת, לא מהססת. חיפה לוקחת כדורים חוזרים בהתקפה, ומייצרת לה עוד הזדמנויות קליעה. בלייזר פעם נוספת, מנסה שוב, על היד של אלטיב, בלייזר מדויק. ורגס חודר עכשיו, ובלי שכמעט אף אחד מפריע לו, מוציא את הכדור לקולמן, בלייזר. עולה עכשיו על טפירו בלייזר. צ'וברוביץ', רוז'ו, ורגס, וההתמסרות המהירה, ואיזה אליופ של ורגס את צ'וברוביץ'. חוטפת את הכדור, בלייזר עם החטיפה הזו, ורגס ייתן את זה לרוז'ו שיסיים את זה. האם חיפה עוצרת את הריצה הזו של קריית גת? מתחת לסל, מחטיא, ניסיון נוסף של חיפה בהתקפה, יסל, יש עבירה. איזה חוסר ריכוז אצל קריית גת שלא רואה מה יש על שעון הזריקות. קולמן בינתיים פענוי לגמרי לשלוש, וקולמן עושה את זה נהדר. קריית גת לא מצליחה להוציא את הכדור הזה מהצד. ורגס מסירה מאחורי הגב לקולמן שמשאיר את זה לבקנר. שואו טיים של חיפה. אנחנו קרובים לשלוש הדקות האחרונות, עוד איבוד כדור של קריית גת. נתי קול מבקש פסק זמן שוורגס קולע עוד 2 נקודות. 84 מכבי חיפה, 74 מכבי קריית גת. מכבי חיפה הייתה כאן טובה יותר והובילה לאורך כל הערב הזה. קריית גת לא ויתרה, ניסתה לתת פייט, אבל זה היה מעל לכוחותיה.